רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. הפרק בחסות לייטריקס, המפתחת אפליקציות פופולריות לעיבוד תמונות ווידאו. מאז השקת מוצר הדגל של החברה, פייסטיון, האפליקציה שהפכה ללהיט ברחבי העולם, בנתה לייטריקס ארסנל של אפליקציות חזקות, יצירתיות וחדשניות, המשמשות מיליונים ברחבי העולם. לחברה סניפים בלונדון, ירושלים וניו יורק, ומחפשת אנשים בעיקר למטה החברה הירושלמי. לייטריקס מציעה סביבת עבודה ייחודית ומתקדמת, הטבות כדוגמת שאטל יומי מתל אביב, אנשים מעולים לעבוד איתם, טונות של אתגרים טכנולוגיים ועוד, ומגייסת מכל התחומים. מתכנתים, מעצבים, אנשי מרקטינג, מחקר ועוד. חושבים שאתם מתאימים? היכנסו לאתר lightrix.com/careers או חפשו בגוגל לייטריקס משרות והגישו קורות חיים. בהצלחה. שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה. פרק 265. מי באמת כבש את פסגת האברסט? על המסתורין של מלורי וארווין. עושים היסטוריה עם רן לוי. ביום שישי, ה-29 במאי 1953, בשעה 11:30 לפני הצהריים, עמדו סוף סוף אדמונד הילרי וטנזינג נורגאי, האחד ניו זילנדי והשני נפאלי, על פסגת הר האברסט. העולם עצר את נשימתו. זה היה הישג כביר, אולי אחד ההישגים הגדולים בתולדות האנושות עד אותו הרגע. פסגת האברסט הייתה סמל, המקום האחרון על היבשה שנותר מחוץ להישג ידה של האנושות. הילרי ונורגאי זכו כמובן לכבוד רב ולתהילת עולם, הראשונים שכבשו את פסגתו של ההר הגבוה ביותר בעולם. אבל אולי הם לא היו הראשונים. כן, אני יודע, אם תפתחו את ויקיפדיה, תראו שם שחור לגבי לבן, שהילרי ונורגאי היו הראשונים שכבשו את האברסט. אבל אם תקראו קצת יותר לעומק, תמצאו שם סוג של כוכבית. כמעט 30 שנים קודם לכן, בשמונה ביוני 1924, טיפסו שני מטפסי הרים אחרים, ג'ורג' מלורי ואנדרו סנדי ארווין, על הצלע הצפונית של האברסט בדרכם אל הפסגה. חבר נוסף במשלחת שלהם צפה בהם ממחנה אוהלים נמוך יותר. השעה הייתה 12:15 בצהריים, ומלורי וארווין היו במרחק של כ-250 מטרים בלבד מפסגת האברסט. ואז עטפו העננים את ההר והסתירו את דמויותיהם של מלורי וארווין לנצח. מאז ועד היום תורדת את מנוחתם של מטפסי ההרים חידה בת יותר מ-90 שנה. האם הצליחו ג'ורג' מלורי ואנדרו ארווין להעפיל לפסגת האברסט ב-1924, 30 שנים לפני אדמונד הילרי וטנזינג נורגאי? זאת אולי החידה הכי גדולה שם על עולם הטיפוס, שהייתה קריקטורה שמלורי וטנזינג, סליחה, שהילרי וטנזינג הגיעו לפסגה, הייתה קריקטורה שהילרי בועט בדגל שמלורי ואירווין השאירו בפסגה כדי שהם יהיו הראשונים. היום בעושים היסטוריה ננסה לפזר את הערפל שאופף את המסתורין של מלורי וארווין, מסתורין שלא פג גם אחרי שאחד מהם נתגלה ב-1999. דורון הראל הוא מטפס הרים מקצועי והישראלי הראשון שהפיל לפסגת האברסט בשנת 1992. גם בימינו טיפוס הרים נחשב לספורט אקזוטי יחסית, אבל כפי שיספר לנו דורון, עובדה זו הייתה תקפה אפילו ביתר סט במאה ה-19. המסה הגדולה הראשונה של מטפסי הרים היו בעיקר שכבת האצולה הבריטית. למי היה זמן פנוי וכסף פנוי במאה ה-19 ללכת לטפס על הרים? זה היה איזשהו סוג של עיסוק ג'נטלמני כזה, זה משהו שאתה לא מרוויח ממנו, ואתה הולך ומתאמץ בהרים לאיזשהו סוג של פרס לא בדיוק ברור. בגלל הג'נטלמנים, שכבת הג'נטלמנים הבריטית, הם היו הראשונים שמאסה שהגיעו לטפס, הם עשו את זה קודם כל באלפים, התחילו להעסיק
איכרים וכל מיני מקומיים מהערים שיעזרו להם ללכת ולמצוא את הדרך, הם העסיקו אותם כפי שמעסיקים היום את השרפות בנפאל, באותה צורה. אבל הם היו המסה הגדולה הראשונה שחיפשו את הערים, והם התחילו למשוך את המערבים האחרים בעקבותיהם, אז התחילו גם להיות מאומות אחרות, אבל הראשונים ללא ספק היו האנגלים, אני מדבר בעיקר על אמצע המאה ה-19. אולי תופתעו לשמוע שבאותם הימים האברסט לא משך במיוחד את תשומת ליבם של אותם מטפסים ראשונים. האברסט נמדד כפסגה הכי גבוהה בעולם רק ב-1849, וגם לא שלפני זה ידעו שהוא הכי גבוה ורק לא ידעו בדיוק מה הגובה. זאת אומרת, זאת הייתה הפתעה. כשמסתכלים על רכס ההימלאיה מדרום, אי אפשר לראות שהצ'ופצ'יק הזה של האברסט הוא הנקודה הכי גבוהה. זה עוד איזשהו צ'ופצ'יק שכמעט לגמרי מוסתר. הצד הצפוני בטיבט הוא נראה מאוד מרשים, אבל מאיפה שהמערבים הסתכלו, האנגלים בעיקר מהודו, קושי רואים אותו. אז רק ב-1849, אברסט, זה שמו של המודד, מודד את ההר, אז התחילה התעניינות ראשונה. העניין הבריטי באברסט החל לצוץ רק בתחילת המאה ה-20, יחד עם השינוי ההיסטורי במעמדה של בריטניה. מאימפריה חובקת עולם, למדינה שנאלצת להתמודד על מקומה ויוקרתה כנגד מעצמות חדשות שהחלו להתהוות באותה התקופה, כדוגמת ארצות הברית, רוסיה וגרמניה. כמו מרוץ החלל, 50 שנים מאוחר יותר, מסעות הירואים לנקודות קיצון בכדור הארץ היו חלק חשוב מהמאבק התדמיתי על הבכורה העולמית. אני חושב שהמוטיבציה הבריטית נבנתה ככה חזק, קצת אחר כך שהם הפסידו את המרוץ גם לקוטב הצפוני וגם לקוטב הדרומי. וזה פתאום, האברסט נשאר להם הנקודה הגיאוגרפית המשמעותית האחרונה על פני כדור הארץ שהם יכולים להיות ראשונים בה, ורק אז הם ככה באמת החליטו, אוקיי, זה מה שאנחנו הולכים לעשות. שתי מדינות חולשות על הגישה לאברסט, נפאל מדרום וטיבט מצפון, ושתיהן היו סגורות אז בפני מבקרים מערביים. אבל ב-1920 זכתה טיבט בעצמאות, לא מעט בזכות סיוע בריטי, והמנהיג הטיבטי, הדלאי למה, הסכים לאפשר למטפסים בריטים, ורק למטפסים בריטים, גישה למדרונותיו הצפוניים של ההר. זו הייתה הזדמנות נדירה עבור הבריטים, חלון זמן שבו אף מעצמה אחרת לא הייתה יכולה לנטוע את הדגל שלה על פסגת האברסט. הבריטים לא בזבזו זמן, ושני מוסדות מפוארים שילבו ידיים כדי לעמוד במשימה. החברה הגיאוגרפית המלכותית והקלאב האלפיני, מועדון הטיפוס הראשון בעולם, שנוסד ב-1857, וחבריו היו מבין המטפסים הבכירים והמנוסים ביותר בתבל. המשלחת הראשונה אל ההר יצאה לדרך ב-1921. זו הייתה משלחת גישוש ומיפוי ראשוני בלבד. אף אחד לא השלה את עצמו שהטיפוס אל האברסט הוא עניין של מה בכך. לכולם היה ברור שמדובר באתגר מורכב שדורש הכנה מדוקדקת ביותר. מטרת המשלחת הראשונה הייתה לזהות את דרכי הגישה אל ההר ולנתח את הקשיים והאתגרים שמציבה ההפלה לפסגה. ועדה מיוחדת בחרה בקפידה את המטפסים שהשתתפו במשלחת, ואחד המטפסים שנבחרו היה ג'ורג' מלורי. מלורי החל את קריירת הטיפוס שלו עוד בימי בית הספר התיכון, כשאחד המורים לקח אותו לטיולי טיפוס בערי האלפים. עד מהרה הוא צבר מוניטין כמטפס משכמו ומעלה. אחד משותפיו לטיפוס סיפר עליו כי ציטוט, כשאתה מביט על ג'ורג' מטפס, אתה לא חושב רק על כוח פיזי, אלא על גמישות ושיווי משקל. הטיפוס שלו, גם במצוקים תלולים מאוד, הוא כה קצבי והרמוני, עד שתנועותיו החלקות נראות כמעט נחשיות. סוף ציטוט. סיפור מפורסם שנקשר בשמו של מלורי, הוא טיפוס על צוק קשה במיוחד בשם סנודון. כך תיאר את אותו הטיפוס אחד מחבריו של מלורי. ציטוט, במהלך הטיפוס, מלורי השאיר את המקטרת שלו על אחד הסלעים באמצע הדרך. הוא מצא קיצור דרך, חזר למטה כדי להביא את המקטרת, ואז טיפס חזרה למעלה באותה הדרך. אף אחד לא ראה את קיצור הדרך שהוא מצא, אבל כשהגיעו למחרת כדי לבחון אותו, מצאו שם רק מצוק אנכי לחלוטין. הכלל המקובל הוא שמסלולי טיפוס אף פעם לא נקראים על שמם של מי שגילו אותם, אלא לפי מאפיינים טבעיים בולטים. במקרה הזה הוחלט לחרוג מהכלל, ובתיאור מסלול הטיפוס נכתב שם המסלול המקטרת של מלורי, וריאציה על מסלול 2, ראה מפה מצורפת. מסלול זה הינו בלתי אפשרי לחלוטין. הוא בוצע פעם אחת בלבד, באור קלוש של שעת בין 40, על ידי מר ג'ורג' מלורי. סוף ציטוט. ב-1921 מלורי היה כבן 34,
מטפס בוגר ומנוסה מאוד. אבל לא רק כישורי הטיפוס המעולים שלו, הם אלו שהביאו את מלרי להשתתף באותה משלחת ראשונה לאברסט. בין השיקולים שהנחו את חברי הוועדה שבחרה את משתתפי המשלחת, היו גם לא מעט שיקולים פוליטיים ותדמיתיים, שהרי כיבוש פסגת האברסט לא היה בשלב הזה עניין של תשוקה אישית של מטפס כזה או אחר, אלא משימה בעלת אופי לאומי, דומה באופייה לתוכנית החלל של ארצות הברית בשנות ה-60 למשל. משתתפי המשלחת נבחרו לא רק בזכות יכולות הטיפוס שלהם, אלא גם בזכות הערכים שהם ייצגו והתדמית שרצתה בריטניה להציג כלפי חוץ. אחד המועמדים למשל נפסל מכיוון שהוא היה גרוש והרוויח כסף מההרצאות שהוא ערך לפני קהל. עובדות שהלכו נגד ערכי המשפחה השמרניים ותדמית הג'נטלמן החובב שהיו באופנה באותם הימים. ג'ורג' מלרי, לעומת זאת, היה הדוגמן המושלם לאותם ערכים בריטיים. הוא למד באוניברסיטת קיימברידג' היוקרתית, הוא היה נשוי באושר לאהובת נעוריו, ושירת כקצין תותחנים במלחמת העולם הראשונה. בין טיפוס לטיפוס, מלרי לימד היסטוריה וספרות בבית ספר ציבורי, ותלמידיו היללו אותו כמורה נפלא. במילים אחרות, מלרי היה הג'נטלמן המושלם, מלח הארץ, הגרסה הבריטית של אילן רמון שלנו. המשלחת הראשונה הגיעה למרגלות האברסט באפריל 1921, וחבריה בילו כ10 שבועות במיפוי המדרונות הצפוניים של ההר. לקראת סוף תקופת השהייה, טיפסו מלרי וחבר נוסף לגובה של 7,000 מטרים, וזיהו את המסלול המועדף לטיפוס אל הפסגה. הכל היה מוכן כעת לניסיון רציני ראשון לכיבוש ההר, וזו אכן הייתה מטרתה של המשלחת השנייה שיצאה אל האברסט שנה מאוחר יותר ב-1922. ההכנות למסע הזה היו מורכבות ומאתגרות במיוחד. כמעט כל דבר במסע הטיפוס הזה, הראשון אי פעם שהתעתד לעלות מעל לגובה של 8,000 מטרים, היה חלוצי וראשוני, ולאף אחד לא היה ניסיון בהתמודדות מול האתגרים הצפויים. כל פריט ציוד, מגרזנים וחבלים ועד שעוני יד ומשקפות, נבחן בדקדקנות כדי לוודא שיוכל להתמודד עם תנאי הקור והרוח הקיצוניים שהיו צפויים על ההר. אבל כפי שמסביר לנו דורון הראל, האתגר האמיתי שניצב בפני המטפסים לאו דווקא היה היעדרו של ציוד טיפוס מתקדם. בצורה מפתיעה, אין מהפכות גדולות מהציוד שהם השתמשו להיום. יש המון התפתחות, אבל הציוד טיפוס, חבל, ריתמות, גרזן, קרח, קרמפונס כבר היו קיימים. זה נכון שהיום הם יותר קלים ויותר חזקים ויותר טובים, אבל זה כבר היה קיים. ביגוד כמובן לא היה עוד את כל הביגוד הטרמי היום, אבל פוך אווזים, כמו שאבותינו הביאו מהונגריה, עדיין זה החומר המבודד הטוב ביותר בעולם, היה להם. מה שלא היה כמובן זה אמצעי ניווט, אמצעי תקשורת, אמצעי, כל הדברים האלה לא היו קיימים. ואני חושב שבעיקר לא היה להם ניסיון וידע. לא היה להם שום ניסיון וידע של איך להתמודד עם הגובה, איך אנחנו מתאקלמים טוב לגבהים האלה. וזה אולי הדבר הכי חשוב שלא היה להם, והם כמובן הבסיס שמשם התחילו ללמוד איך באמת לעשות את זה. אחד מפערי הידע המשמעותיים ביותר היה כל מה שקשור בציוד לנשימת חמצן. מסכות נשימה ובלוני חמצן לא היו אז חלק מארסנל הציוד של מטפסי הרים, שניסיונם היה מוגבל לטיפוס על הרי האלפים. רוב חברי המשלחת לאברסט האמינו שהשימוש בציוד נשימה במהלך הטיפוס יהיה באופן עקרוני רעיון טוב. אבל בכל זאת לא הייתה תמימות דעים על השאלה האם כדאי לקחת אותו איתם למסע או לנסות ולטפס ללא בלוני חמצן. הוויכוח סביב השאלה הזו נסוב סביב שני צירים עקרוניים. הראשון היה מעשי. ציוד הנשימה שהיה זמין לחברי המשלחת באותה התקופה היה פרימיטיבי ומפגר בשנות אור ביחס לציוד של ימינו. בעיקר מכיוון שאף אחד לא ניסה עד אז לפתח מערכות נשימה שיהיו מסוגלות לעמוד בתנאים הקיצוניים על פסגת ההר ויוכלו לספק למטפסים זרימה נאותה של חמצן גם תוך כדי מאמץ גופני קשה מאוד. הנה למשל תיאור של אחד הניסויים הראשונים שערכו המטפסים עם מערכת נשימה שסופקה להם על ידי חיל האוויר הבריטי. ציטוט, כל אחד מהם טיפס במדרגות בריצה מהירה לגובה של 4 קומות, תוך כדי שימוש במערכת הנשימה כדי לבדוק שהכל עובד כמו שצריך. כולם
היו מאוכזבים קשות, ודוקטור וייקפילד, אחד מיועצי המשלחת, כמעט ונחנק למוות. הוא התנשף כל כך בכבדות עד שלא הצליח לקבל מספיק אוויר, והיה צריך לקרוע את המסכה מפניו. סוף ציטוט. אל חוסר הביטחון ביעילות של ציוד הנשימה, צריך להוסיף את העובדה שכל קילוגרם של ציוד טיפוס הוא עוד קילוגרם שהמטפס צריך לסחוב איתו במעלה ההר, מה שבלאו הכי עומד להיות אחד האתגרים הגופניים הקיצוניים ביותר שבני אדם ניצבו מולו אי פעם. אף אחד לא התלהב מהרעיון של סחיבת מערכת נשימה במשקל 15 קילוגרמים לגובה של כמעט 9 קילומטרים, רק כדי לגלות שהיא לא עובדת כמו שצריך כשצריך אותה. אחד המטפסים סיפר כי, ציטוט, אני מודה שכשראיתי והרמתי את המערכת השלמה, נחרדתי מהמחשבה שמישהו יצטרך לסחוב עליו מסע שכזה. אל השיקול המעשי הזה הצטרפה גם התלבטות שאפשר לכנות אותה דילמה ספורטיבית. האם שימוש בחמצן נחשב כהוגן במסגרת טיפוס אל האברסט, או שאולי מדובר בסוג של רמאות? לא רמאות ספורטיבית במובן שמוכר לנו כיום, כמובן, כדוגמת שימוש בסמים כדי לנצח בתחרויות אתלטיקה או רכיבה על אופניים, אלא רמאות במובן של שימוש בציוד שמפחית את דרגת הקושי של הטיפוס והופך אותו לטריוויאלי מדי. לצורך העניין, אם מישהו היה בונה מעלית אל פסגת האברסט, אז גם אני ואתם היינו מסוגלים לכבוש את פסגת ההר, אבל ברור לנו שזה לא נחשב, שהרי המטרה כאן היא לא להגיע לפסגת ההר כדי להקים שם צימר, אלא להוכיח שבני האדם מסוגלים לטפס אליה בכוחות עצמם, תוך התגברות על הקשיים הגופניים והמנטליים שכרוכים בטיפוס. אם אתה מפחית את הקשיים האלה על ידי שימוש במערכת נשימה, האם אין בכך כדי לעקור מהשורש את כל הסיבה שבגללה אתה מטפס על ההר מלכתחילה? הדעות בקרב חברי המשלחת היו חלוקות. מטפס הערים דורון הראל מסביר שהוויכוח הזה שהחל ב-1922 לא דאך גם בימינו. כשמגיעים לפסגות הגבוהות האלה, היום חמצן, הכוונה בלוני חמצן שאתה נושא איתך פסקה, זה מסט? לא. תראה, כבר טיפסו על האברסט בלי חמצן ב-78. ומאז עשו את זה כמה עשרות אנשים. הייתי אומר יותר מזה, הקבוצה שמובילה את עולם הטיפוס היום לא עולה בדעתם להשתמש בחמצן. היום אם אתה מטפס הרים רציני והולך להימלאיה, אתה לא להשתמש בחמצן, לא, זה לא משהו שאתה תעשה אותו כבר. אבל זה מסוכן בטירוף. זה נכון, אחוז התאונות אגב מבין אלו שמנסים בלי חמצן גבוה פי 3 מאשר אלו שמנסים עם חמצן, בעיקר בגלל, אני חושב, לקיחת החלטות תפוקה. היום שאנחנו מדברים על שימוש בחמצן ומבינים את ההשלכות והסכנות, למה יש אנשים שלא משתמשים בזה? כי אם אתה רוצה להיות הכי טוב, אתה מטפס בלי חמצן. בלי עזרה כאילו של חמצן, זה פחות נחשב. זה כאילו נחשב, אתה נחשב בעיניהם כמטפס פחות טוב, אני מבין. כן. אז אנחנו רואים תופעות כאלה גם מעבר לחמצן? זאת אומרת עוד, להגיד אני מטפס בלי זה, כאילו הנדיקאפ. בלי נעליים, אני מטפס יחף. זאת שאלה נכונה, לא. התשובה היא לא, אנשים כן משתמשים בביגוד ובציוד ובכל הדברים האחרים, הם לא אומרים טוב לא להשתמש בגרזן קרח. אבל חמצן כן. אבל חמצן איפשהו נוצר, כן. עכשיו, דבר נוסף שהחמצן גורם לזה, החמצן גורם לזה שאתה חייב להשתמש, להיעזר בסבלים או במטפסים מקומיים, שיעזרו לך לסחוב את הבלונים האלה שאתה הולך להשתמש בהם. זה גם כן יוצר איזשהו תהליך שרשרת של המטפסים הכי טובים בעולם, מטפסים שם באים עליי הלבדם, בלי כל הצבא של המקומיים שעוזרים לך ודוחפים ועושים את כל מה שצריך. זאת אומרת, זה גם לוגיסטיקה יותר קלה אם אתה מטפס לבד. לגמרי. בלי חמצן. לגמרי. בסופו של דבר, הוחלט שהמשלחת כן תיקח את הציוד נשימה, וכפי שציין דורון לקראת סוף דבריו, להחלטה הזו היו השלכות לוגיסטיות ברורות. שינוע בלוני חמצן במשקל מצטבר של מאות קילוגרמים הכריח את מנהלי המשלחת לזכור עזרה מקומית של כמה עשרות סבלים מקומיים, שרפות, ששימשו ככוח עזר בשלבים המוקדמים של הטיפוס. ב-22 במאי יצאו המטפסים לניסיון הכיבוש של פסגת האברסט, וכמעט מיד נתקלו בכוחות הטבע הפראיים ששולטים בפסגה. כך מתאר את החוויה חבר המשלחת ג'ורג' פינץ'. ציטוט, קצת אחרי השעה אחת בצהריים החל מזג האוויר להידרדר במהירות. הסופה משכה בפראות את חבלי האוהל שלנו.
היא טלטלה את האוהל ואז חדרה אל מתחת לירייה התחתונה כמו מפלצת זוהמת, מניפה צד אחד של האוהל לאוויר ואז את הצד השני ואותנו יחד איתו. כמו מתאבקים השלחנו את עצמנו על הרצפה בכל פעם שזה קרה, ושלושתנו יחד בקושי הצלחנו להתגבר עליה. מזג האוויר הסוער אילץ את המטפסים לבלות לילה נוסף בגובה של 7,650 מטרים, והיעדר החמצן החל לתת את אותותיו במטפסים המותשים. ציטוט, היינו חייבים לעשות משהו. ברגע של השראה החלטנו לנסות את מערכות החמצן. הכנסנו את הבלונים והמסכות אל האוהל, ובתור סוג של בדיחה שאפנו קצת כל אחד בתורו. חיברנו את המערכת באופן כזה שנוכל כולנו לשאוף מעט חמצן לכל אורך הלילה. התוצאות היו נפלאות, ישנו היטב ובנוחות יחסית. סוף ציטוט. פינץ' מתאר, למעשה, את הפעם הראשונה שמישהו השתמש בחמצן בתוך אוהל במהלך טיפוס. אבל למחרת, כשהמשיכו בטיפוס, גילו את הצדדים הפחות נעימים של חוסר הבשלות הטכנולוגית של המערכות. ג'ורג' פינץ' ועמיתו ג'פרי ברוס הצליחו לשבור את צי הטיפוס אי פעם ולהפיל לגובה של 8,320 מטרים, כשלפתע זעק ברוס, אני לא מקבל שום אוויר. ברוס המסוחרר החל לאבד שיווי משקל, ופינץ' מיהר אליו והושיב אותו על מדרגת אבן קטנה. הוא נתן לו לנשום ממערכת החמצן שלו ובחן את מסכת החמצן של ברוס. הקור האז מסתבר הקפיא את אחת הגומיות וגרם לשבר בזכוכית שכיסתה את הפנים. למזלו של פינץ' הוא הצליח לתקן את השבר, אבל השעה כבר הייתה מאוחרת והשניים נאלצו להסתובב ולרדת בחזרה. שבועיים לאחר מכן היכה המזל הרע בשנית. מלורי, שני מטפסים נוספים ו-14 סבלים יצאו לניסיון ההפלה נוסף אל הפסגה, כשמפולת שלגים פתאומית הקטה בהם וסחפה 9 סבלים לתוך נקיק קרח עמוק. מלורי וחבריו הצליחו להציל שני סבלים, אבל 7 נספו באסון. מוקים ומאוכזבים עזבו חברי המשלחת את ההר וחזרו הביתה. אני יודע מה אתם חושבים לעצמכם. אפליקציה לעריכת תמונות סלפי. איך סבתא שלי הייתה אומרת ביידיש? הגרויס מציע. נכון, אז זו אחת האפליקציות המצליחות ביותר בעולם, וכל הסלבים משתמשים בה. אז מה? בסך הכל תמונות סלפי, לא? אז זהו. אם יש משהו אחד שלמדתי בתור מהנדס, זה שדווקא הדברים שנראים הכי פשוטים וטריוויאליים, במקרים רבים מסתירים מאחוריהם את הבעיות ההנדסיות המורכבות ביותר. כפי שמיד יספר לנו ירון אינגר, ה-CTO של לייטריקס, עיבוד תמונה הוא קל כשאתה רוצה לעשות אותו על שרת בבקאנד. עיבוד תמונה בזמן אמת על המכשיר הנייד של הלקוח, לעומת זאת, הוא אתגר הרבה יותר מורכב. מאוד חשוב לנו לתת חוויה למשתמש שהיא בעצם נותנת לו אינטראקציה בזמן אמת מול המוצר. היינו יכולים לתת אינטראקציה שבה המשתמש מסתמן למשל באזור שהוא רוצה לערוך, ואז הוא מעלה את זה לאיזה שהם שרתים שלנו שנמצאים בענן, שמבצעים את העיבוד ומחזירים את זה חזרה. אבל החוויה הייתה מאוד לא טובה. אם אין לך אינטרנט, אתה לא יכול להשתמש באפליקציה. אם החיבור שלך איתי, אז אתה צריך לחכות המון זמן. ולכן בעצם את כל העיבוד הזה אנחנו מבצעים על המכשיר, בעזרת הכרטיס הגרפי שנמצא על המכשיר. והאתגר פה זה בעצם לבוא ולקחת אלגוריתמים שהם אלגוריתמים קלאסיים שעיצבו אותם לרוץ על ה-CPU של אותו מכשיר, ולהתאים אותם לאלגוריתמים שמסוגלים לרוץ בזמן אמת על המעבד הגרפי. אני יודע שהרבה חברות טלפונים מכניסות לשימוש, חלקם כבר הכניסו, שבבים ייעודיים לרשתות נוירונים מלאכותיות. זה משהו שאתם יכולים לעזר בו, חושבים לעזר בו בעתיד? כן, אנחנו בהחלט משתמשים בדברים האלה, יש לנו מוצרים, למשל יש לנו מוצר בשם קוויקשוט, שאתה יכול להחליף בקליק אחד את השמיים, התמונה לשמיים אחרים כרצונך, עם כמות עננים שאתה רוצה, עם תאורה שאתה רוצה, ואנחנו יודעים גם לשנות את התאורה המקורית של התמונה, כך שהיא תתאים לשמיים שבחרת. ואז אנחנו בעצם יכולים להעביר את הדבר הזה לוידאו. כלומר, התקווה שלנו זה שאנחנו נוכל, בהינתן סרט, למשל, שבו יש שמיים שתרצה להחליף,
בריל טיים, בזמן שאתה מנגן את הסרט ב-30 פרימים בשנייה, לבוא ולבצע את אותן מניפולציות שהיום אנחנו מבצעים פעם אחת על תמונה שאתה טוען לעריכה. לעשות פוטושופ על וידאו בזמן אמת על מכשיר נייד בעזרת רשתות נוירונים. לא יודע מה איתכם, לי זה נשמע קצת כמו מדע בדיוני. למזלכם, אתם יכולים להיות הבמאים של הסרט הזה. לייטריקס מגייסת במגוון תחומים, מתכנתים, מעצבים, אנשי מרקטינג, מחקר ועוד, למטה החברה בירושלים. סביבת העבודה מקסימה, יש שאטלים יומיים מתל אביב עד למשרד, והחברה שמה דגש מיוחד על מנטורינג, הדרכות וקידום אישי ומקצועי. הצטרפו ללייטריקס, שילחו את קורות החיים שלכם ללייטריקס.com/careers, או חפשו בגוגל לייטריקס משרות. כעבור שנתיים של תכנונים והכנות מדוקדקות, חזרו הבריטים אל ההר בשלישית. ג'ורג' ו-11 מטפסים נוספים הגיעו אל האברסט במרץ 1924, סחרו כמה עשרות סבלים מקומיים, והחלו להקים סדרה של מחנות טיפוס לאורך המדרון הצפוני של האברסט. מחנה הבסיס הוקם בגובה של 5,400 מטרים, ומעליו 5 מחנות נוספים שכל אחד מהם גבוה יותר מקודמו בכ-500 מטרים. מה פשר מחנות הטיפוס האלה, ומה מטרתם? דורון הראל מסביר. מחנות טיפוס קיימים בעיקר בטיפוס על ערים גבוהים כמו בהימאליה, שאתה לא יכול לצאת ממרגלות הער להגיע לפסגה ולחזור למטה באותו יום, כמו שעושים למשל באלפים. אתה בונה מחנה בסיס למרגלות ההר, מחנה הבסיס הוא בדרך כלל בגובה של קצת יותר מ-5 קילומטר, גובה מספיק נמוך שיורדים אליו, אפשר להתאושש מהגובה, לישון כמו שצריך, לאכול כמו שצריך, לצבור אנרגיה מחדש, ומעל מחנה הבסיס אתה בונה סדרה של מחנות שהם נמצאים פחות או יותר במרחק הזה אחד מן השני, שזה יום טיפוס, ואתה לא רוצה הפרש גובה של יותר, בוא נאמר, מ-700-800 מטר בין מחנה למחנה, מבחינת הצורך להתרגל לאוויר הדליל באזורים הגבוהים. כל הטכניקה של הטיפוס זה לא שאתה שם את המחנות, זה לא שאתה הולך ושם מחנה ראשון ונח כמה ימים וממשיך לעלות ושם מחנה שני, אלא אתה מטפס בטקטיקה של יו-יו. אתה עולה למחנה הראשון, חוזר למחנה הבסיס, נח מספר ימים, עולה יותר גבוה, מקים עוד מחנה, יורד עוד פעם כל הדרך למחנה הבסיס. זאת אומרת, כל פעם שאתה יורד, אתה יורד כל הדרך עד למחנה הבסיס, והכל משחק של יו-יו כזה, שכל פעם אתה מנסה להגיע יותר גבוה להר, ולהקים מחנה. למה היו-יו בעצם? היו-יו כזה משחק, זה שיווי משקל עדין, בין הצורך שלך לעלות גבוה ולהתאקלם לגובה, לבין הצורך של הגוף לרדת לגובה מספיק נמוך, שאתה מסוגל להתאושש בו. זאת אומרת, מעל 6 קילומטר גובה, לא משנה כמה אתה מעוקלם לגובה, אתה בהידרדרות בלתי פוסקת. אתה מעוקלם יותר טוב, ההידרדרות שלך יותר איטית, אבל אתה בהידרדרות בלתי פוסקת. אתה בגבעים האלה, אתה יכול להסתובב עם שריטה, חודשיים, הגוף לא מסוגל לרפא את זה. אתה יורד לעוד קילומטר יותר נמוך, פתאום אחרי יומיים שלושה זה נעלם. לכן כל מחנות הבסיס בהימאליה, אף אחד מהם לא בגובה של יותר מ5.5 קילומטר, שזה פחות או יותר הגבול העליון, שאנחנו מסוגלים להתאושש מחדש, לאכול, לישון, לצבור כוח, ואז לצאת לגיחה נוספת לאזורים הגבוהים. הגוף מתחיל לאבד את ההתאקלמות שלו לגובה בערך שבועיים, שלושה. אחרי הירידה למטה, אז אם אתה יורד לכמה ימים, אתה לא מאבד את מה שהרווחת בעלייה למעלה, ולכן העליות והירידות האלה הם כורח. היו-יו הזה שמתאר דורון הראל, הקשה מאוד על הטיפוס והציב פני הבריטים אתגרים לוגיסטיים מורכבים. למשל, תוך כדי הקמתו של המחנה הרביעי, בגובה של 7,000 מטרים, פרצה סערה פתאומית על ההר. מטפס בריטי ו-12 סבלים טיבטים נתקעו במחנה האוהלים הקטן עם מעט מאוד מזון ושתייה, וחולצו ברגע האחרון ממש לפני שקפאו למוות. במקרה אחר, מלורי הוביל קבוצה של סבלים לגובה של 7,700 מטרים כדי להקים מחנה חמישי, אבל כשמזג האוויר התדרדר שוב, 4 סבלים שחששו לחייהם החליטו לנטוש את הציוד שסחבו, הסתובבו וחזרו למחנה הבסיס. אי אפשר להאשים אותם אחרי האסון שהתרחש שנתיים קודם לכן. ניסיון ההפלה הראשון לפסגה נכשל כי בקבוק מים שנשפך בטעות הכריח את המטפסים לבזבז שעות יקרות בניסיון להמיס מעט שלג כדי לשתות. ב-4 ביוני יצאו 2 מטפסים, אדוארד נורטון, סגן ראש המשלחת, והאוורד סמרוויל, מטפס ורופא, לניסיון כיבוש שני של ההר. הם לא לקחו איתם מערכות נשימה. נורטון וסמרוויל הגיעו עד לגובה של 8,570 מטרים, סי עולמי בטיפוס ופחות מ-300 מטרים מהפסגה, לפני שהחוסר בחמצן הכריע אותם והכריח אותם להסתובב בחזרה.
נורטון ירד ראשון, סמרוול אחריו. כעבור זמן מה, חש סמרוול שהגרון שלו מתחיל להיחסם, ושהוא לא מצליח לנשום. נורטון, שהיה כמה עשרות מטרים מתחתיו, לא היה מודע כלל למצוקה של חברו, וסמרוול לא היה מסוגל לקרוא לעזרה. סמרוול הבין שהוא גוסס. הוא התיישב על מדף סלע והמתין למוות שבוודאי יבוא בכל רגע. לבסוף, ברגע של השראה, הוא החליט להפעיל לחץ ידני על השרעפת שלו, ובאורך נס הצליח לשחרר את החסימה בגרון. סמרוול ונורטון הגיעו למחנה האוהלים ב9:30 בלילה, כשהם מוקים וחבולים. נורטון סבל מכאבי עיניים חזקים והתעבר לחלוטין למשך 3 ימים. יומיים אחר כך הגיע תורו של ג'ורג' מלורי לנסות ולכבוש את פסגת האברסט. כמטפס המנוסה ביותר במשלחת, ניתנה לו הזכות לבחור בעצמו את השותף שלו לטיפוס. כולם הניחו שמלורי יבחר בנואל אודל, מטפס מנוסה נוסף, אבל מלורי הפתיע את כולם ובחר דווקא במטפס הכי פחות ותיק ומנוסה, אנדרו סנדי ארווין. אנדרו ארווין היה בחור צעיר, בן 21 בסך הכל. הוא היה סטודנט להנדסה מאוקספורד, שמגיל צעיר הפגין 2 כישורים מעולים. הראשון היה יכולת אתלטית מעולה. ארווין הצטיין בנבחרת החתירה של אוקספורד, ולקח חלק במשלחת טיפוס שיצא לשפיצברגן בנורווגיה, תחת פיקודו של נואל אודל. ארווין הרשים כל כך את אודל באתלטיות וברצינות שלו, עד שאודל המליץ עליו בפני ועדת האברסט כחבר פוטנציאלי במשלחת הבאה לכיבוש האברסט. אבל עם כל הכבוד לאתלטיות שלו, היה זה הכישרון השני של ארווין שהבטיח לו מקום במשלחת. ארווין היה אשף טכני יוצא דופן. עוד כשהוא היה ילד צעיר, בתקופת מלחמת העולם הראשונה, הוא שלח למשרד המלחמה הבריטי סרטוט מפורט של מנגנון מכני שהמציא, שמאפשר למכונת ירייה שמותקנת על חרטום של מטוס, לראות כדורים בין להבי המדחף של המטוס, בלי לפגוע בלהבים עצמם. הניסיון של המשלחת השנייה, עם מערכות החמצן שקפאו ונשברו והתפרקו ללא הרף, לימד את חברי הוועדה שהמשלחת צריכה מישהו שיהיה מסוגל לתקן את המערכות האלה בזמן אמת. ארווין הצעיר, שהיה מסוגל לאלתר ולתקן כמעט כל מכשיר מכני שנפל לידיו, היה האדם הנכון בזמן הנכון. זו אולי גם הסיבה לכך שמלורי העדיף אותו כשותף לטיפוס במקום את אודל המנוסה יותר. למוד ניסיון מהכישלון הטרי של נורטון וסמרוול שניסו לטפס ללא חמצן, מלורי החליט לטפס עם חמצן הפעם. ואולי הוא העדיף לצידו את ארווין שיהיה מסוגל להתמודד עם תקלות טכניות במערכת הנשימה, כמו התקלה שכמעט והרגה את ג'פרי ברוס בניסיון הטיפוס 2 קודם לכן. בנוסף, מלורי וארווין בילו הרבה זמן יחד על הספינה שנסעה אותה מאנגליה להודו, ולמרות פערי הגילאים ביניהם, כמעט 20 שנה, נוצר ביניהם קליק חיובי מאוד. בשישה ביוני יצאו מלורי וארווין ממחנה הבסיס לניסיון הטיפוס שלהם. 8 סבלים ליוו אותם למחנה החמישי בגובה של 7,700 מטרים. כשהגיעו למחנה חזרו 4 מהסבלים למטה והביאו איתם פתק ממלורי. אין רוח כאן, והדברים נראים מלאי תקווה. 4 הסבלים הנותרים ליוו את מלורי וארווין אל המחנה השישי והאחרון בגובה 8,170 מטרים. הם השאירו את המטפסים להעביר את הלילה על ההר וחזרו למטה עם 2 פתקים נוספים ממלורי. בראשון הוא מתנצל על הבלגן שהותיר אחריו במחנה החמישי ולא הספיק לסדר לפני שהיו חייבים לצאת לדרך. בשני, הוא מציע לנואל אודל לעקוב אחריהם עם משקפת בזמן הטיפוס. ציטוט, נואל היקר, סביר להניח שנתחיל בטיפוס לפסגה מחר מוקדם בבוקר כדי לתפוס מזג האוויר בהיר. כנראה שכדאי לנסות ולראות אותנו חוצים את רצועת הסלעים שמתחת לפסגה כבר ב8 בבוקר. שלך כתמיד, ג'ורג' מלורי. וזה בדיוק מה שעשה אודל. הוא טיפס בכוחות עצמו אל המחנה השישי והרים עיניו אל הפסגה, ממתין לראות את 2 חבריו מטפסים על המדרון כפי שהציע מלורי. השעה 8 בבוקר הגיעה וחלפה, ומלורי וארווין לא נראו. השעות נקפו, ואודל המתוח המשיך להשקיף על ההר.
לפתע, בשעה 12:15 בצהריים, הגיע משב רוח, פיזר מספר ערפילים שכיסו את המדרון, ואז אודל ראה אותם סוף סוף. שתי דמויות שחורות וקטנטנות, במרחק של כ-250 מטרים מהפסגה. אודל היה מודאג מאוד. 12:15 בצהריים הייתה שעה מאוחרת. בקצב הטיפוס הצפוי להם, מלורי ואירווין היו אמורים להגיע לפסגה רק בשעות הערב עם רדת החשיכה, וטיפוס בחושך על האברסט הוא עניין מסוכן מעין כמוהו. בעודו עוקב אחריהם במבטו, עטפו הערפילים את ההר וכיסו את שני המטפסים. זמן קצר לאחר מכן השתנה מזג האוויר בחדות, כפי שקורה לא אחת על ההר, והרוחות החלו לנשוב. אודל, עדיין במחנה השישי, יצא מהאוהל. הוא היה משוכנע שמלורי, המטפס המנוסה, יבין שהמשך הטיפוס בחשיכה ומזג אוויר שהולך ומדרדר, הוא מסוכן מדי והוא יחליט להסתובב בחזרה. אודל החל לצעוק ולשרוק כדי לסמן לזוג המטפסים את מיקומו של המחנה. 4 שעות חלפו, אבל לא היה כל סימן למלורי ואירווין. בשעה 16:00 החליט אודל בלב כבד לעזוב את המחנה השישי ולחזור למטה. אולי, הוא חשב לעצמו, מלורי החליט לדלג על המחנה השישי ולרדת ישר למחנה החמישי. אבל כשהגיע למחנה החמישי, לא מצא שם איש. אודל העביר את הלילה במחנה החמישי, ובבוקר טיפס שוב למחנה השישי. האוהד במחנה היה בדיוק כמו שעזב אותו ביום הקודם, ולא היה כל סימן לשני המטפסים. אודל המשיך וטיפס עד לגובה של 8,200 מטרים כדי לחפש אותם, אבל ללא הועיל. הוא פרס מספר סמיכות בצורת צלב גדול, רק לשם הסיכוי הזעום שאולי מלורי ואירווין הלכו לאיבוד, והם עדיין מחפשים את דרכם על ההר, ובתוך תוכו ידע שזה ניסיון עקר וחסר תקווה. הסבירות לשרוד את הלילה על ההר בגובה הזה היא אפסית. כאוב ומדוכדך, הבין אודל שהתקווה למצוא את חבריו בחיים אפסה, והוא חזר למחנה הבסיס. הוא וחבריו הקימו אנדרטה קטנה לזכרם של מלורי ואירווין, ומספר ימים לאחר מכן קיפלו את הציוד וחזרו הביתה. הדיווחים על מותם של ג'ורג' מלורי ואנדרו אירווין הקו את הממלכה הבריטית בהלם. הציבור הבריטי עקב בשקיקה אחר ניסיונות כיבוש האברסט דרך דיווחי העיתונות. מבין חברי המשלחות, ג'ורג' מלורי במיוחד הפך להיות הדמות הבולטת ביותר. הבריטים הוקסמו מאישיותו המיוחדת, שילוב של ג'נטלמן בריטי חובב שירה והיסטוריה ומטפס הרים מוכשר קשד. מלורי היה סוג של סמל של התרבות האנגלו-סקסית, וחלום כיבוש האברסט היה סמל לנחישות והכישרון הארגוני שהפכו את בריטניה לאימפריה. שנה קודם לכן, ב-1923, בעיצומן של ההכנות למשלחת השלישית, התראיין מלורי לניו יורק טיימס האמריקני. ציטוט, מדוע אתה רוצה לטפס על הר האברסט? זו השאלה שנשאל ג'ורג' להי מלורי, חבר בשתי המשלחות שיצאו אל פסגת ההר ב-1921 ו-1923. בגלל שהוא שם, הוא ענה. אברסט הוא ההר הגבוה ביותר בעולם, ואף אדם לא הגיע אל פסגתו. עצם קיומו של ההר היא אתגר. התשובה האינסטינקטיבית בחלקה, אני מניח, היא תשוקתו של האדם לכבוש את היקום. סוף ציטוט. התשובה הקצרה והתמציתית הזו של מלורי, בגלל שהוא שם, היא תשובה שהפכה במרוצת השנים למטבע לשון והכניסה את מלורי אל ספרי ההיסטוריה. היא גם יכולה להסביר לנו מדוע הפך מלורי לסמל הבלתי מעורער של הניסיונות לכיבוש האברסט. מלורי הצליח לזקק ב3 מילים היבט קריטי בפסיכולוגיה האנושית ויותר מזה בהוויה האנושית. הסקרנות הטבעית והשאפתנות חסרת הגבולות שמגדירה לא רק את העם הבריטי, אלא את כל בני האדם באשר הם. מלורי שיקף בדמותו את החלק הזה בפסיפס של מה שהופך אותנו למי שאנחנו. והתשובה הזו יכולה גם להסביר לנו מדוע המסתורין שאופף את העלמם של מלורי ואירווין על ההר, והשאלה שהצגתי בפתיחת הפרק, האם יכול להיות שמלורי ואירווין הצליחו בכל זאת להגיע לפסגה לפני שנספו,
לא דואחים גם 90 שנים מאוחר יותר, וממשיכים לטרוד את מנוחתנו עד היום. תחשבו על זה ככה. ב-1953, כשכבשו הילרי ונורגאי את פסגת האברסט, הם עשו את זה כשהם נהנים ממיטב הטכנולוגיה שהייתה זמינה למטפסים בשנות ה-50. מערכות חמצן, טובות ואמינות יחסית, מערכות תקשורת, ביגוד טרמי משופר, וציוד טיפוס חזק וקל יותר מכל מה שהטכנולוגיה בתקופתו של מלרי יכלה להציע בשנות ה-20. רק לשם הדוגמה, הבגדים שלבשו מלורי וחבריו לא היו הבגדים הטרמיים, הדקיקים והגמישים שאנחנו מכירים היום. אחד ההיסטוריונים שחקר את הסיפור כתב כך, ציטוט, הם לבשו סוודרים עשויי צמר בעבודת יד וג'קטים עדינים מכותנה. יכולת ללבוש את הבגדים האלה ולצאת לארוחת ערב במסעדה ולא להיראות חריג בשום צורה. החוליה החלשה ביותר שלהם הייתה הנעליים. ברגע שהפסקת ללכת, הן היו מתחילות לקפוא. סוף ציטוט. בהינתן הדברים האלה, אם מלורי ואירווין הצליחו לנצח את ההר ולכבוש את הפסגה, למרות שלא היה להם את כל הציוד המתקדם והמודרני, זה אומר משהו על גדולתה של הרוח האנושית. תקראו לזה רומנטיקה, תקראו לזה אשליה, אבל באיזשהו מקום, אם מלורי ואירווין הצליחו לכבוש את האברסט עם ציוד כל כך פשוט ופרימיטיבי, זו אולי הוכחה שאנחנו, בני האדם, מסוגלים לדברים גדולים ודגולים, לא רק בגלל שאנחנו יודעים לבנות כלים טובים, אלא גם בזכות מי שאנחנו, בזכות הנחישות והסקרנות והתשוקה לכבוש את היקום, כפי שהגדיר את זה מלורי. מאזינים בוגרים יותר, אולי זוכרים את סדרת הטלוויזיה המיתולוגית מגייבר. גיבור הסדרה, אנגוס מגייבר, כן, היה לו שם פרטי, הוא היה סוכן חשאי ומדען חובב שהתגבר על נבלים ורשעים, אבל בניגוד לג'יימס בונד למשל, הוא לא עשה את זה עם אקדחים וגאדג'טים טכנולוגיים, אלא בעזרת אלתורים והמצאות שהוא הגה על המקום ויישם באמצעים שעמדו לרשותו. זה גם היה סוד הקסם של מגייבר. אם הוא היה מחסל את הנבלים באמצעות רובי צייד, זה נחמד. אבל זה שהוא הצליח לפוצץ את המפקדה של הרעים בעזרת שני מקלות ארטיק, מסטיק בזוקה וגומיה לשיער, זה כבר משהו אחר לגמרי. הצלחה כזו שמה דגש על הייחודיות של מגייבר כאדם, בניגוד לציוד מתוחכם כזה או אחר. זו גם הסיבה שבתור ילד כל כך הערצתי אותו, עד שביקשתי מהספר שלי בזמנו שיעשה לי תסרוק את מגייבר. כן, שנות ה-80 היו שנים קשות. רק אל תצפו לראות תמונה שלי מהתקופה ההיא, זה יורד איתי לקבר העניין הזה. אני חושב שכל מי שהיה בסביבה כשאילן רמון ז"ל נהרג באסון המעבורת קולומביה, יכול להבין את האבל שנפל על בריטניה למשמע החדשות הקשות. בהזכרה הממלכתית שנערכה לכבודם של שני המטפסים בקתדרלה של סיינט פול, השתתפו כל צמרת המדינה, כולל המלך ג'ורג' ה-5, ראש הממשלה וכל שרי הקבינט. אוניברסיטת קיימברידג' קראה את אחד הקולג'ים של המוסד על שמו של מלורי, התלמיד לשעבר. מאז ועד היום ישנם מי שעוסקים, באובססיביות אפילו, בניסיון לפתור את התעלומה שאופפת את העלמם של מלורי ואירווין, ובעיקר בשאלה האם הצליחו לכבוש את פסגת האברסט לפני שמצאו את מותם. דבר אחד ברור לכולם, עצם העובדה שאודל ראה את השניים פחות מ-300 מטרים מהפסגה, אין פירושה שהצליחו להגיע אליה. 300 מטרים אולי נראים לי ולכם כמו מרחק טריוויאלי שאפשר לעבור אותו ב-2-3 דקות של הליכה מתונה, אבל כפי שמסביר לנו דורון הראל, המציאות על האברסט שונה לגמרי. מצד אחד זה כמעט, מצד שני זה עדיין נצח. זאת אומרת, 400 מטר הפרש גובה בגבעים האלה, גם אם הכל אופטימלי, אנחנו מדברים על לפחות 4 שעות טיפוס ועוד שעתיים ירידה. זאת אומרת, גם אם הכל במצב אופטימלי, אתה, המצב על ההר, מזג האוויר, אנחנו מדברים על 6 שעות. 6 שעות זה נצח. אז זה שהגעת ל-400 מטר לפסגה, לא באמת אומר שאתה כמעט שם. רק בשביל לסבר את האוזן, באותה משלחת שאילרי וטנסינג בסופו של דבר הגיעו לפסגה, 3 ימים קודם, היו 2 מטפסים אחרים שהיו אמורים להיות ראשונים על הפסגה, שנעצרו 60 מטר מתחת לפסגה. 60! אז זה נותן, אני חושבת, מושג הקושי. אז כך שבאמת 400 מטר לפסגה זה עדיין אין סוף, זה לכאורה קרוב, אחלה זה מאוד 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 רחוק. בוא תספר לי שנייה את החוויה האישית שלך באותם מאות מטרים אחרונים בטיפוס, איך אתה הרגשת בשלב הזה? אני טיפסתי מן הצד הדרומי, הקטע הכי קשה של הטיפוס זה 60 המטרים האחרונים. אתה מגיע לאיזשהו כיפה
כיפה קטנה שנקראת הפסגה הדרומית, שהגובה שלה 8,790 מטר, והקטע האחרון בין הפסגה הדרומית לפסגה העיקרית שם, הוא הקטע הכי מסובך, גם בגלל החשיפה. יש שם מסלול שחלקו תלול, יש מצוק שנקרא מדרגת אילרי, שגובהו 15 מטר, והוא כמעט קיר סלע אנכי, אגב היה, במפולת ברעידת האדמה שהייתה בנפל לפני 3 שנים, המסוק הזה התפרק כמעט לגמרי, הוא לא כל כך קיים עכשיו, ולפני זה יש רכס מאוד מאוד צר, כמו סכין, שאתה פשוט צריך ללכת עליו, משני הצדדים יש לך נפילה של איזה 3.5 קילומטר, ואתה בגובה הזה של 8,800 מטר, בקושי מסוגל לחשוב כמו צריך, אין שם חבל, אתה לא קשור לאחרים, אתה לא מחובר לשום דבר, הכל מאוד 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 על הקצה שמה, אז גם שאתה 60 מטר מתחת לפסגה, אתה עדיין לא יודע אם הפסגה הולכת להיות שלך או לא. רק שטיפסתי מעל מדרגת הילרי, וביני לבין הפסגה היה לא יותר מאשר מדרון מתון, בלי שום מכשול בינינו, זאת הייתה הפעם הראשונה שהבנתי שאני הולך להגיע לפסגה. אז אם אתה 60 מטר מתחת לפסגה, אתה עדיין לא שם. הדיון בשאלה האם הצליחו או לא הצליחו מלורי ואירווין לכבוש את הפסגה, מתמקד בשני מישורים עיקריים, דרגת הקושי של הטיפוס וכמות החמצן שהייתה זמינה לשניים. בואו נתחיל משאלת החמצן. בקצב עלייה טיפוסי היו להם בין 8 ל-11 שעות טיפוס לפניהם, מהנקודה שבראה אותם אודל לאחרונה. אם מלורי ואירווין סחבו על גבם 2 בלוני חמצן כל אחד, כפי שהיה מקובל בקרב חברי המשלחת, סביר מאוד להניח שהחמצן היה עוזל להם לפני שהם היו מצליחים להגיע לפסגה. במקרה כזה, ובהתחשב בחוסר הניסיון של אירווין, סביר להניח שמלורי החליט לוותר על ניסיון הטיפוס, והשניים הסתובבו בחזרה. עם זאת, ישנה אפשרות שמלורי לקח איתו 3 בלוני חמצן במקום 2, ובמקרה כזה יכול להיות שהוא הורה לאירווין להסתובב ולחזור, אבל הוא עצמו המשיך בטיפוס אל הפסגה. חשוב לזכור שזאת הייתה הפעם השלישית שמלורי ניסה לכבוש את האברסט, ובגילו המתקדם, נושק ל-40, יכול להיות שהוא לא היה מקבל הזדמנות נוספת. אולי הוא הרגיש שהטיפוס הזה הוא הכל או כלום, והוא היה מוכן לקחת את הסיכון למרות מזג האוויר והשעה המאוחרת. שנים רבות לאחר מכן, ב-1999, נמצא אחד מבלוני החמצן של הזוג בגובה של 8,564 מטרים. התגלית הזו מלמדת אותנו שמלורי ואירווין הצליחו להגיע לפחות לגובה הזה, אבל לא יותר מזה. המישור השני הוא שאלת קושי הטיפוס. לאורך מסלול הטיפוס במדרון הצפוני של ההר, בגובה שבין 8,500 ו-8,700 מטרים, ישנם 3 צוקים בולטים שזכו לכינוי 3 המדרגות. המדרגה השלישית קלה יחסית לטיפוס. המדרגה הראשונה היא קצת יותר מורכבת. מדובר באוסף של סלעים גדולים שמהווים מכשול לא קל עבור המטפסים. סלעים שגבו מספר קורבנות לאורך השנים. למעשה, למרגלות המדרגה הראשונה ישנה גופה שזכתה לשם המגפיים הירוקות, לא קשה לנחש מדוע, שהפכה לנקודת ציון עבור המטפסים וגם מהן תמרור הזהרה. המדרגה הקשה והמסובכת ביותר לטיפוס היא המדרגה השנייה. מצוק סלעי באורך של כ-40 מטרים, שחמשת המטרים האחרונים שלו הם קיר אנכי כמעט לחלוטין. למרות ניסיונו וכישוריו המוכחים של ג'ורג' מלורי, לא בטוח שהוא ואירווין היו מסוגלים לעבור את המדרגה השנייה בהינתן הקשיים שעמדו מולם על ההר. כיום, רוב המטפסים שמטפסים על המדרון הצפוני של האברסט עוברים את המדרגה השנייה בעזרת סולם שהניחו שם מטפסים סינים בשנות ה-60. למלורי ואירווין לא הייתה פריבילגיה כזו כמובן, אבל גם אם בכל זאת הצליחו לעבור את המדרגה השנייה, יכול להיות שזה לקח להם כל כך הרבה זמן שהם היו מוכרחים להסתובב ולחזור לפני רדת הלילה. כאן נכנסת לתמונה עדותו של נואל אודל, מי שטיפס אל המחנה השישי כדי לסייע למלורי ואירווין, והיה האדם האחרון שראה אותם בחיים לפני שהעננים עטפו ובלעו אותם. אודל כתב ביומנו שראה את השניים מטפסים על מדרון שמכונה הפירמידה האחרונה. הפירמידה האחרונה הוא המקטע שבין המדרגה השנייה לשלישית. במילים אחרות, מלורי ואירווין הצליחו לעבור את המדרגה השנייה, וזה אומר שהיה להם סיכוי תיאורטי להגיע לפסגה למרות השעה המאוחרת, שהרי המדרגה השלישית והאחרונה היא קלה יחסית. אבל יש הרבה מטפסים שטוענים שאודל התבלבל.
הטיפוס על המדרגה השנייה הוא כל כך קשה, שלא סביר שמלורי וארווין הצליחו לעבור אותה עד השעה שבה ראה אותם, 12:15 בצהריים. אודל חשב שהוא רואה אותם על הפירמידה האחרונה, כשבעצם הם היו עדיין לפני המדרגה השנייה. הטיעון הזה הוא כל כך משכנע, עד שאפילו אודל עצמו החל להטיל ספק במה שראו עיניו באותו היום, והסכים שיכול להיות שטעה בזיהוי המקום. שוב, אנחנו נמצאים בפני צומת לא ברורה. אם אודל ראה את מלורי וארווין על הפירמידה האחרונה, יש סיכוי שהם הצליחו להגיע לפסגה בזמן. אם הם לא היו על הפירמידה האחרונה, סביר להניח שלא הצליחו. ללא הוכחות לכאן ולכאן, אנחנו לא יכולים לדעת. ב-1933 נתגלה רמז מסקרן ראשון. משלחת בריטית שניסתה שוב לכבוש את ההר, ללא הצלחה, גילתה את גרזן הקרח של אנדרו ארווין, מוטל על הקרקע בגובה 8,450 מטרים, קצת לפני המדרגה הראשונה. כולם תמימי דעים. ארווין לא היה נוטש את גרזן הקרח שלו סתם כך, ומכאן שסביר להניח שהגרזן נפל מידו, אולי ברגע שהחליק ונפל אל מותו. משמעות הגילוי הזה היא שמלורי וארווין הגיעו לכל הפחות למדרגה הראשונה, ושסביר להניח ששם גם התרחש האסון שפקד אותם. האם התרחש האסון הזה בזמן הטיפוס לפסגה, או שאולי כבר היו בדרך חזרה? האם נהרג ארווין הטירון כשניסה לחזור לבדו אל האוהל, אחרי שמלורי הורד לו לחזור והמשיך לטפס לבדו? לא ברור. 50 שנה חלפו, והתעלומה נותרה בעינה. ואז ב-1975 טיפסה על המדרון הצפוני משלחת של מטפסים סינים שהקימה מחנה אוהלים בגובה של כ-8,150 מטרים. אחד מהם יצא מהאוהל והתרחק מעט מהמחנה, אולי כדי לחלץ איברים או מכל סיבה אחרת, ואז הבחין בגופתו הקפואה של מטפס אנגלי. הוא ידע מיד שמדובר במטפס אנגלי בגלל סגנון הבגדים שעל הגופה. סוודר מצמר, ג'קט אופנתי ורצועות שלייקס על המכנסיים. הגופה שכבה על צידה מתחת למדרגת סלע ופצע גדול היה פעור באחד מצדי פניה. לפני שאתם שואלים את עצמכם, לא, המטפס הסיני לא ניסה להוריד את הגופה אל המחנה. זה לא משהו שעושים על האברסט. פסגת האברסט זרועה בגופות קפואות של מטפסים שאיבדו את חייהם על ההר, כמו למשל אותם מגפיים ירוקות מפורסמות. סיבה אחת לכך היא סוג של מסורת רומנטית, שקצת מזכירה לי את המסורת של הימאים. מי שמת בים נקבר בים, ומי שמת על ההר נשאר על ההר. איך אמר לי דורון הראל, יש נוף יפה, וזה עדיף מלהיקבר בקומה השלישית בבית העלמין של חולון. סיבה שנייה וקצת יותר מעשית היא שבגבעים האלה לאף אחד אין את תעצומות הנפש והמשאבים הגופניים הדרושים כדי לסחוב גופה קפואה כל הדרך למטה. אתה מתרכז כל כולך בהישרדות ובמטרה של הגעה לפסגה ולא נשאר בך פירור של אנרגיה פיזית או מנטלית למשימות אחרות. המטפס הסיני חזר למחנה וסיפר על הגילוי שלו לשותפו לאוהל. לרוע המזל, יום לאחר מכן, לפני שהספיק לפרט היכן בדיוק ראה את הגופה, נספה המטפס הסיני במפולת שלגים פתאומית ולקח את סודו אל הקבר הקפוא. השמועה על גילוי הגופה הציתה מחדש את הספקולציות והמסתורים. לא היה אף מטפס אנגלי אחר שנספה באותו האזור, כך שמדובר כמעט בוודאות באחד משני המטפסים המיתולוגיים. זאת ועוד, המדרון שעליו כנראה נראתה הגופה נמצא כמעט בקו ישר מתחת לנקודה שבה נתגלה גרזן הקרח של אנדרו ארווין. מכאן שסביר מאוד להניח שמדובר בגופתו של המטפס הצעיר. ב-1999 יצאה אל האברסט משלחת מחקר ששמה לעצמה למטרה לאתר את גופתו של אנדרו ארווין. חברי המשלחת, בריטים, גרמנים ואמריקנים, נעזרו במחקרים וצילומי לוויין כדי לאתר את מיקומו המשוער של מחנה האוהלים שהקימה המשלחת הסינית ב-1975, מתוך כוונה לסרוק את השטח בסביבתו הקרובה. בראשון במאי 1999 הגיעה המשלחת אל נקודת החיפוש, וחבריה נפרסו בשטח והחלו לסרוק את המדרונות. אחד מהמחפשים היה מטפס אמריקני בשם קונארד אנקר.
הוא הביט למעלה, לנקודה שבה נתגלה בזמנו גרזן הקרח של אנדרו ארווין, וניסה לצייר בדמיונו את מסלול הנפילה האפשרי של המטפס והיכן יכול היה לייצר. הוא עקב בעיניו אחר מסלול הנפילה המשוער, ולפתע נחו עיניו על גופה קפואה. הוא התקרב אליה, אבל לא. זו לא הייתה גופתו של ארווין. הבגדים היו מודרני מדי. מצד שני, המקום שבו נחה גופתו של המטפס המודרני האלמוני, אפשרה לאנקר להבין טוב יותר היכן עשויה לייצר גופה שנסחפה על ידי הרוח במשך 75 שנה. הוא הביט ימינה ושמאלה על המדרון, ואז הוא ראה אותה. נקודה לבנה קטנה. לא סלע ולא שלג. קצה רגל. אנקר התקרב אל הגופה, ומיד הבין שמצא את מה שחיפש. שאריות של סוודר עשוי מצמר הסגירו את זהותו של המטפס, שהיה קבור מתחת לשכבה דקה של חול ואבנים. הוא הרים את מכשיר הקשר שבידו, אבל היסס. על ההר היו באותו הזמן המון מטפסים אחרים, שכולם מאזינו על אותם התדרים. אם הוא יאמר לחבריו המשלחת, היי, מצאתי את גופתו של אנדרו ארווין, בתוך כמה שעות כל האזור יהיה שורץ במטפסים שירצו פיסה משלהם בתהילת הגילוי. אז במקום זאת, הוא הזמין אליו את כל המחפשים האחרים להפסקת התרעננות של תה וחטיפים. חלק מחבריו למשלחת לא הבינו מה הוא רוצה מהם. הם התחילו את החיפושים מילולית לפני רבע שעה. מה הפסקת התרעננות עכשיו? אבל אנקר התעקש, ולבסוף נפל לכולם האסימון. הגופה הקפואה הייתה שקועה למחצה בקרקע עם הפנים למטה. הרוח קרעה במרוצת השנים את הסוודר והמכנסיים וחשפה אור שהלבין תחת קרינת השמש, אבל פרט לכך היה במצב שימור מעולה. מזג האוויר הקפוא הפך את הגופה לכמעט מומיה. שתי הידיים ואחת הרגליים היו שבורות, עדות אילמת לעוצמת הנפילה ואולי לניסיון נואש של המטפס להאחז בסלעים ולבלום את נפילתו. פצע גדול, בקוטר של כדור גולף ממוצע, היה פעור בגולגולת. ככל הנראה, פצע קטלני. חבל עבה היה קשור ומהודק בעוצמה סביב המותניים. עובדה שלימדה את המגלים שאנדרו ומלרי היו ככל הנראה קשורים זה לזה בזמן האסון הטרגי. קונארד אנקר ועמיתיו החלו מפשפשים בבגדיה של הגופה הקפואה, כדי למצוא חפצים שאולי נותרו עליה, בזמן שאחד מהם כבר החל לחרות כתובת זיכרון על אבן גדולה שעמדה בסמוך. אנדרו סנדי ארווין, 1902-1924. אבל אז הרים אחד מהם את קצה הסוודר של הגופה, ממש מאחורי הצוואר, וראה שם פתקית עם שם, ג'ורג' מלרי. כולם היו כל כך בטוחים שהם מצאו את ארווין, בגלל שהגופה הייתה בדיוק מתחת לנקודה שבה נתגלה גרזן הקרח שלו, אבל לא, זה לא היה ארווין, זה היה מלרי בכבודו ובעצמו. בכיסיו של מלרי נמצאו מספר פריטים. נייר, עיפרון, מד גובה קטן, שעון יד, וגם זוג משקפי שלג כהים שלמים ותקינים. משקפי השלג האלה היו רמז מסקרן עבור התעלומה שלנו. משקפי שלג חופשים באור יום כשהשלג בוהק. העובדה שהמשקפיים היו בכיסו של מלרי בעת שנפל אל מותו, מלמדת אותנו אולי שהאסון התרחש בשעות הערב או הלילה. האם ייתכן שהמטפסים נספו כשניסו לרדת מההר בשעות הלילה, אחרי שכבר הגיעו לפסגה בשעות האור? שעון היד שנמצא בכיסו של מלרי יכול היה לפתור עבורנו את התעלומה הזו אולי, אבל למרבה הצער השעון נמצא שבור וללא המחוגים שלו, כך שאנחנו לא יכולים לומר מתי ספג את המכה שהרסה אותו. גם מערכת החמצן שנשא מלרי על גבו לא נמצאה, כך שאנחנו עדיין לא יודעים לומר אם נשא על גבו שניים או שלושה בלוני חמצן. אנקר וחבריו אספו את כל הציוד שהצליחו למצוא על מלרי ובסביבתו, וקברו את הגופה תחת גל אבנים קטן. אגב, אם אתם סקרנים, צלם של ה-BBC ליווה את משלחת החיפוש לכל אורך הדרך, והסרט שצילם, Lost on the Everest, The Search for Mallory and Irvine, זמין במלואו ביוטיוב. אני אשים קישור אליו בפוסט של הפרק. אם כן, גם גילוי גופתו של ג'ורג' מלרי לא פתרה את החידה בת 100 שנים, והותירה אותנו עם המון סימני שאלה.
דורון הראל מאמין שלמרות כל חצאי הרמזים המסקרנים, התשובה תהיה כנראה שלילית. אני חושב שהרוב המטפסים לא חושבים שהם הגיעו לפסגה. זאת אומרת, לא חשבו שהם הגיעו לפסגה. זה גם היה די רחוק, גם מתחת, שעה מאוחרת ביום, אחת בצהריים, 300 מטר מן הפסגה, אחת בצהריים עם כל מה שיש לפניהם, אם הכל הולך פרפקט, הם היו מגיעים לפסגה בערך בחושך. הגיע לפסגה של האברסט בחושך, או שעה לפני החושך, לא טוב. אז לא כל כך האמינו שהם הגיעו עוד לפני שמצאו את הגופה, ואחרי שמצאו את הגופה, באותו קו ישר שם למטה, זה רק איכשהו קצת חיזק את ההשערה מהם, גם הלכו משם עד לפסגה, וגם אז הוא נפל בדיוק באותו אזור. אני חושב שהתפיסה שרוצים, מי שמנסה להוכיח שהם הגיעו למעלה, זאת, כמו שאתה אומר, זה בעיקר העניין של השאיפה הרומנטית, הנה, הם כבר מתו שם ונעלמו, אז לפחות תן להם את הפרס הזה שהגיעו לפסגה, אבל רוב המטפסים לא באמת חושבים שהם הגיעו. ודורון מזכיר לנו דבר חשוב נוסף שאסור לשכוח. יש דבר נוסף, אתה יודע, בטיפוס הרים, אולי זה הפסגה, זה הפסגה, אבל טיפוס על הר מסתיים, שאתה יורד למטה. רוב התאונות, 85% מן התאונות בטיפוס הרים, מתרחשות בדרך למטה. להגיע לפסגה זה לא סוף הדרך. אז גם אם הם הגיעו לפסגה, וזה אחלה, לטפס על הר זה גם לעלות למעלה וגם לרדת למטה, ואת זה הראשונים שעשו זה עדיין הילרי וטנסי. תמיד הדרך למטה היא מסוכנת ומאתגרת יותר, היא אולי יותר קצרה ויותר קלה פיזית, אבל הדרך למטה היא הבעיה. היא הבעיה. מה האתגר בירידה לעומת העלייה? הרמה שלמה של דברים, זה גם המצב הפיזי שלך, אתה אחרי יום מאוד ארוך, גם מצב של מזג האוויר, אתה יוצא בבוקר, מזג אוויר טוב, אם הוא לא טוב לא תצא. כשאתה יורד אתה צריך לצאת לרדת בכל מזג האוויר, יכול להיות שהוא ישתבש. המצב של השלג על ההר, אחרי שכל היום השלג קופחת עליו, גם אם הטמפרטורה נמוכה, המצב של השלג הרבה פחות יציב. כל חתול יודע שיותר פשוט לטפס על עץ מאשר לרדת ממנו, טכנית. וכל הדברים, אפילו אתה יודע מה, אפילו על תחשוב של מידע במדרגות שאתה עולה, או מידע במדרגות שאתה יורד, מה ייגמר פחות טוב. וכל הדברים האלה יחד עושים את הירידה להרבה יותר מסוכנת. כך או כך, גילוי גופתו של מארי הוביל לכך שבשנות ה-2000 יצאו עוד מספר משלחות חיפוש אל ההר. הגורם שדרבן את משלחות החיפוש החדשות לא היו הפריטים שנתגלו בכיסיו של מארי, אלא דווקא הפריטים שלא נתגלו עליה. יש שני פריטים שהמחפשים מקווים למצוא שעשויים לפתור את התעלומה הזו אחת ולתמיד. הפריט הראשון הוא תמונה. תמונה קטנה של רוז מלורי, אשתו של ג'ורג'. מלורי התכוון להניח את תמונתה של אשתו על פסגת ההר במעין מחווה רומנטית. התמונה הזו לא נמצאה בכיסו של מלורי. האם פירוש הדבר שמלורי הצליח להגיע לפסגה והניח את התמונה שם, או אולי הועפה התמונה מכיסו בזמן הנפילה? הפריט השני הוא מצלמה. ג'ורג' מלורי נסע עליו מצלמה קטנה מתוצרת קודק כדי לתעד את הרגע שבו יגיעו לפסגה. המומחים מעריכים שאם תימצא המצלמה, אפשר יהיה בסבירות גבוהה לפתח את הפילים שבתוכה גם אחרי כמעט 100 שנים של שהייה על ההר. אין כמעט ספק שאם מלורי וארווין הצליחו להגיע לפסגה, הם צילמו שם תמונה, וזאת תהיה ההוכחה המוזהבת והבלתי ניתנת לערעור שהם אכן כבשו את פסגת האברסט 30 שנה לפני הילרי ונורגאי. אבל לא, המצלמה לא הייתה בכיסו של מלורי. יכול להיות שגם היא הועפה מכיסו בזמן הנפילה, אבל יכול מאוד להיות שהוא נתן אותה לארווין. התשובה נמצאת על ההר. נזכור שהמטפס הסיני מ-1975 תיאר גופה של ג'נטלמן אנגלי שכובה על צידה מתחת למדף סלע קטן, בעוד גופתו של מלורי נמצאה קבורה למחצה בקרקע עם הפנים למטה. אם המטפס הסיני צדק, הרי שגם גופתו של ארווין צריכה להיות פחות או יותר באותו האזור, ממתינה לנו שנגלה אותה, ובכיסה אולי מצלמת הקודק שתשים סוף לכל הוויכוחים והספקולציות ותקנה למי שיגלה אותה תהילת עולם ואולי גם חוזה תקשורתי שמן בהיקף של כמה מיליוני דולרים. כל משלחות החיפוש עד כה חזרו בידיים ריקות, אבל האברסט, כמו האברסט, תמיד יכול להפתיע אותנו.
זהו, עד כאן. תודה רבה לדורון אראל שהתראיין בפרק. אחרי שפרש מקריירת הטיפוס המפוארת שכללה טיפוס על כל שבע הפסגות הגבוהות בכל אחת מהיבשות, דורון פנה לכיוון אחר. היום הוא בעליה של חברה שמפעילה בקתות הרים בשמורה מבודדת בשם נק טסלי בהרי הרוקיס הקנדיים, ומוציאה מבקרים לטיולים בהרים. מהתמונות שראיתי באתר של דורון, עושה רושם שמדובר באזור מדהים. טבע פראי מבודד מעולם החיצון, שאפשר להגיע אליו רק עם מטוס שנוחת על האגם באותו האזור. אז אם טיולי טבע קסומים הם כוסתי שלכם, בקרו באתר של בקתות ההרים, www.nuktesli.co.il. מיד נמשיך אל עדכונים לגבי הרצאה שלי על סמים נרקוטיים, טיול שאני עומד להדריך ביפן בעוד מספר חודשים, שאלת עושים היסטוריה חדשה ועוד, אבל ראשית, חסות. עצמו עיניים ודמיינו את הנכדים שלכם בעוד 50 שנה, עם האוזניות על הראש, מאזינים לסיפורם של אבות אבותיהם. דמיינו אותם שומעים על סבא, גיבור המלחמה האמיץ. ומהר מאוד הבנו שלכבוש את ירושלים זה לא כמו לצנוח בלריש. באו 1,200 מטוסים וחיסלו שכונה שלמה. דמיינו אותם מגלים את סיפור האהבה הגדול של סבא וסבתא. חשבתי, הסתכלתי, אחת הבחורות שהיום היא אשתי, הסתכלתי עליה, אמרתי, אם מוצאת חן בעיניי. אבל ברגע שאמרתי לו, אילן, שמרתי לך מקום, זה כאילו אילן, שמרתי לך מקום בלב אצלי. דמיינו אותם גאים באבא, איש העסקים האגדי. זאת אומרת, הקופקסון נכנס בתקופה שאתה היית. נכון. ואתה ראית בו מוצר מפתח? כן. אנחנו בפודקאסט ישראל מאמינים שפודקאסטים הם הדרך הטובה ביותר לשמר זיכרונות משפחתיים חשובים. יש משהו בעוצמה של האודיו שמעביר רגש כמו שאי אפשר להעביר בשום צורה אחרת. אחד מזיכרונות הילדות שיש לי הוא מהמטבח של בבי. הלביבות גבינה שבבי הייתה מכינה. סיפור משפחתי הוא פודקאסט דוקומנטרי על המשפחה שלכם. טובי אנשי הרדיו בישראל יראיינו את הגיבורים האישיים שלכם, יחקרו את העבר ויוסיפו קטעי ארכיון, ויתבו מההיסטוריה המשפחתית שלכם סיפורים מרתקים וסוחפים. כאלה שגם הנכדים והנינים שלכם יאזינו להם בעיניים נוצצות, וישאבו מהם השראה ועוצמה לחייהם שלהם. אל תיתנו לסיפור המשפחתי שלכם ללכת לאיבוד. הדורות הבאים יודו לכם. צרו עמנו קשר ב-info@podil.net או בקרו ב-familysounds.co.il. סיפור משפחתי, מתנה שנשמרת לדורות, בעברית ובאנגלית. באפריל הקרוב אנחנו מתכננים לכם סדרת אירועים מרתקת במיוחד. אנחנו ברשת עושים היסטוריה חברנו ל-Think and Drink Different, חברת הרצאות ותיקה ומצליחה, כדי לארגן סדרת הרצאות שתיסוב כולה סביב סמים וחומרים משני תודעה. למה דווקא סמים? ה-20 באפריל, אם לא ידעתם, נחשב באופן חצי רשמי שכזה כיום המריחואנה הבינלאומי, אז זה היה די טבעי ללכת לכיוון הזה. כל ההרצאות התקיימו בפאבים ומקומות דומים באזור המרכז. אפשר לרכוש כרטיס להרצאה בודדת מתוך הסדרה, וגם כרטיס מוזל לשלוש הרצאות. פרטים מלאים על ההרצאות, המרצים, היכן ומתי תתקיים כל הרצאה, תמצאו ב-runlevy.com/drugs. אז אלו הרצאות מתוכננות לנו. ובכן, דוקטור רבי דורון ירצה על תעלומת המוח המתמכר, קוקאין, אקסטזי ומריחואנה, והשפעתם על המוח. קובי חוברה ירצה על סמים ומלחמה, ארז גולדשטיין ידבר על זהירות האיווסקה, הצמח שעשוי לשנות לך את התודעה. אני אעביר הרצאה תחת הכותרת, האבולוציה של הסמים הנרקוטיים. איך השתנו סמים כדוגמת האופיום יחד עם התפתחותה של הכימיה המודרנית, ומהן ההשלכות של השינויים האלה. שוב, לרכישת כרטיסים וכרטיסים מוזלים, פרטים מילים ורשימת ההרצאות, כנסו ל-runlevy.com/drugs. תגידו, בא לכם לטייל איתי ביפן? אני לא שואל באופן תיאורטי. באוקטובר הקרוב אני אדריך טיול של 12 יום בטוקיו, הירושימה וקיוטו, ואתם מוזמנים להצטרף. מי שמארגנת את הטיול היא חברת פוטו טבע, חברת טיולים ותיקה מנוסה מאוד, ולה הצטרפו עוד שני מדריכים. מדריך ישראלי מנוסה ומדריך תרבויות מקומי.
לכל מדריך יהיה תפקיד משלו בהדרכה של הטיול, והתפקיד שלי יהיה להעניק לכם מבט רחב על התרבות, ההיסטוריה והטכנולוגיה היפנים. בכל יום של הטיול אני אעביר הדרכות סביב נושאים שונים ומגוונים, למשל על רעידות אדמה ואיך היפנים בונים את המבנים שלהם כדי להתמודד עימן, על היחסים המורכבים של היפנים עם קורים גרעיניים לפני ואחרי ההדליפה המפורסמת בפוקושימה, על הטכנולוגיה של הבולט טריינז המהירות המפורסמות ועוד ועוד ועוד. פרט להדרכות שלי, נבקר במקומות המדהימים שיש ליפן להציע, מבתי תה ומקדשים בקיוטו ועד מרכזי ההייטק והגאדג'טים של רוב השיבויה בטוקיו. לפרטים נוספים והרשמה, כנסו לקישור bit.ly/runjapan. bit.ly/runjapan. קישור תמצאו בפוסט של הפרק הזה, באתר הבית של רשת עושים היסטוריה. שוב, לטיול ליפן בהדרכתי באוקטובר הקרוב, bit.ly/runjapan. שאלת עושים היסטוריה ברוח הפרק הנוכחי, מה הדבר שעשיתם, יצרתם או השגתם שאתם הכי גאים בו? במקרה שלי, די ברור שהדבר שאני הכי גאה בו הוא כמובן עושים היסטוריה, הדבר אולי הכי משמעותי שעשיתי בחיי, אבל אם אני שם כרגע את עושים היסטוריה בצד, הייתי די גאה בעצמי כשסיימתי את קורס חובלים של חיל הים בזמנו. אחרי שהעיפו אותי מקורס טייס, ותכלס בצדק, כי טייס גדול לא היה יוצא ממני, היו לי הרבה ספקות לגבי מי אני ומה היכולות שלי, וכשסיימתי בהצלחה את קורס חובלים, זה נתן לי המון ביטחון מחודש בעצמי. מה איתכם? מה הדבר שאתם הכי גאים בו? ספרו לי בקבוצת ודף הפייסבוק שלנו, ואני אקריא כרגיל את תשובותיכם בפרק הבא. כתמיד, אם אתם אוהבים את עושים היסטוריה, מעוניינים לתמוך בה, אתם מוזמנים לרכוש מספריי שזמינים באתר, כל הספרים מגיעים עם הקדשה אישית. בנוסף, אני מזכיר שניתן כעת לפרסם גם ב-Malicious Life, פודקאסט הבטחת המידע שאני מגיש באנגלית לקהל בינלאומי. פנו אליי למייל info@podil.net לפרטים נוספים על Malicious Life, ועל האפשרות ליצור באמצעותנו פודקאסט יהודי עבורכם ועבור הארגון שלכם. עושים היסטוריה הם האורחים והמפיקים דור קומט, דניאל זיסמן, והעורך החדש שלנו, טרי, איתמר סוויסה. איתמר, ברוך הבא לצוות. שרה סילבצקי מנהלת הקהילות ואחראית על סיפור משפחתי וספיקרס, אביב שם טוב מנהל המחירות, דני תימור מנהל העסקי, ואני, רן לוי, כותב ומגיש. אנחנו נשתמע בעוד שבועיים. להתראות. In this house, we obey the laws of thermodynamics!